תר פרסי אתם כבר מכירים. שלום אור הספיק להופיע עם עידן רייכל, אברהם, טל, שמעון בסקילה ועוד רבים. ובמקביל מוציא אלבום בכורה. שלום, שלום מור. שלום, דלית רצ'סטר. יפה, מה העניינים? מעולה, תודה. ספר לי קצת על האלבום שאתה עובד עליו ממש עכשיו. זה אלבום שהוא מאוד שונה בגישה. העידן המודרני של ההקלטות נורא הצטמצם לבית ולתוכנות כאלה שעובדים נורא מהר, גוזרים, לוקחים את הטייק הכי טוב, פאק מדביקים, סדרים, בום, נהיה שיר. אנחנו הקלטנו בצורה שונה, הקלטנו לייב, בעצם טייק מושלם מההתחלה עד הסוף. ספרי לי על ארץ של שלום, צערי לי את הדרך. אני מאוד גאה בשיטת עבודה הזאת. מה שמגניב זה שאני גם מנגן וגם שר תוך כדי, זאת אומרת, רצינו שזה יהיה מאוד אורגני, כאילו אני עכשיו יושב כאן ושר לך. כדי שאוכל עכשיו להירדם, אני אחלום עלייך. 98% ממה שאנחנו נקליט ומה שאני עושה זה דברים שאני כותב, גם לחנים, גם מילים. אני מבטיח להיות גיבור, לא לפחד בחושך. בהופעות אני מכניס גם שירי עם ככה בגרוזינית, שזה המוצא, אפילו באזרית. הכלי שאני מנגן עליו הוא פרסי. באיזה טיול, כשנסענו לים המלח, שמעתי צלילים כאלה מאוד מיוחדים שממש תפסו אותי, והלכתי אחרי הצליל. הייתה במה קטנה, ישב איש כזה עם רסטות שניגן ושר על כלי מוזר, והיה מישהו עם כלי נשיפה, ומאחוריו ככה היה רקע נורא יפה של ים המלח, ופשוט הקשבתי, וזה היה מדהים, והוא ירד, ואמרתי לו, תגיד, מה זה, מה זה הכלי הזה? הוא אמר לי, זה טר פרסי. אמרתי, איפה מוצאים את זה? יש מישהו באלנבי, יעקב לב שמח, יכול למצוא את זה שם. ואיך קוראים לך? אמר לי, מוש בן ארי. זוכר שמיד אחרי, לקחתי את החשמלית, הלכתי לחנות בקינג ג'ורג' איפה שקניתי אותה, אמרתי לו, קח את זה, תביא לי כסף. לקחתי את הכסף, רצתי ליעקב לב שמח, במקרה לא שם את התר הזה, וזה החזיר אותי חזרה למוזיקה, ותשוקה אדירה ליצירה, ושירה, וכתיבה, ונגינה, והסולמות המיוחדים האלה. הכלי הזה לקח אותי למקומות מאוד מיוחדים. אפילו הפגיש אותי עם אשתי, את יודעת, זה מתוך שיחה איכשהו עלה שהיא פרסייה. אז אמרתי לה, פרסייה חכי רגע, הלכתי, הבאתי את התר, ניגנתי לה, והיא אמרה לי, יו, מה אתה עושה עם זה? אין, אתה על במות גדולות. עכשיו הייתי בשוק, על מה היא מדברת? כאילו, ובאמת לא עשיתי עם זה יותר מדי. ובאמת, מצאתי את עצמי על במות עם מתיסיהו ועל במות עם רייכל, ששבוע אחרי זה סטינג מופיע בהם, את יודעת, בחו"ל, מסתובב בכל העולם, וזה קטע ש... האינטואיציה הזאת שלה, לא יודע איך היא ראתה את זה, זה מדהים. עידן הוא מורה גדול. אחד הדברים הכי גדולים שלמדתי זה להיות שלם עם מה שאתה, זאת אומרת, עם השוני שלך. ככה לבוא לתוכנית ולשיר שיר בגרוזינית, אני לא יודע אם הייתי עושה את זה פעם, לפני שפגשתי את עידן. שלום אור, תודה רבה. תודה. המון בהצלחה. תודה.